בוקר טוב לכולם, אני מברך אתכם ביום עיון מוצלח. מחדשים וחוזרים למסורת השנתית של ימי עיון בנושאים של מחלות סרטן בתחום האורולוגיה בחסות האגודה למלחמה בסרטן, אשר הפעם אנחנו מקבלים תמיכה מחברת פייזר כתרומה בלתי תלויה שתומכת ביום העיון הזה. אז ברכות גם לעמיתים שלי שהצטרפו בהמשך, דוקטור מורן גדות, האונקולוגית מבית חולים שיבא, שתדבר בנושאים של טיפולים אונקולוגיים בסרטן כליה, ודוקטור הדס לוי, שתדבר על נושאים של רפואה משלימה, אני מתאר לעצמי גם כן בתחום שקשור לנושא של יום העיון. ואני כבר מתחיל בהרצאה הראשונה, רק שאני מזכיר שיש אפשרות לשאול שאלות, ובסיום שלוש ההרצאות אנחנו ננסה כפאנל לענות על השאלות שיגיעו מקהל המאזינים והצופים. אז יום מוצלח ומהנה, ונתחיל מיד בהרצאה, שאני אתחיל את ההרצאה הראשונה, שהנושא שלה הוא הטיפול הניתוחי בסרטן כליה, RCC, כאשר כדי להיכנס, לתת איזשהו מבוא על הנושא ולא להתחיל ישר בניתוחים, אני אומר כמה משפטים על סרטן כליה באופן כללי. מדובר בסרטן שהוא מהווה 3% מכלל מחלות הסרטן הקיימות. השכיחות של המחלה הזאת עולה מדי שנה בערך ב-2%. המחלה שכיחה יותר בגברים בערך פי 1.5, ושכיחה יותר בגיל המבוגר. משהו אופטימי, הסרטן הכליה לא נמנע בעשירייה הראשונה של מחלות סרטן קטלניות, והתמותה מסרטן הכליה הולכת ויורדת כל שנה מאז 1990. אנחנו יודעים להגיד שלסרטן כליה יש גורמי סיכון מובהקים, אלה גורמי הסיכון הידועים והבטוחים. בראש ובראשונה, השמנה, עישון ויתר לחץ דם, ומחלות גנטיות עם פגמים כרומוזומליים מסוימים שהם גורמים להתפתחות של גידולים סרטניים דווקא בכליות. אנחנו מדברים על 3 סוגים עיקריים של סרטן כליה, כולם הם רנל סל קרצינומה, סרטן כליה. הסוג השכיח ביותר זה הסוג שנקרא גידול של תאים בהירים, קליר סל רנל סל קרצינומה, הוא מהווה 80% מכל הגידולים הסרטניים בכליה. יש גם גידולים פפילריים וכרומופוביים, ועוד מספר גידולים שהם נדירים מאוד ולא נזכיר אותם פה היום. חשוב להזכיר שיש גם גידולים שפירים בכליה, השכיחים ביותר הם האונקוציטומה והאנגיומיוליפומה, וגם הם לא הנושא שנדבר עליהם היום. שלבי המחלה, מדברים על סרטן כליות, מדברים על 4 שלבים. השלב הראשון אלה הם גידולים שהם עד גודל של 7 סנטימטר, ועוד מחלקים אותם לשתי קבוצות, עד 4 סנטימטר ובין 4 ל-7 סנטימטר. הגידולים האלה מוגדרים כגידולים קטנים יחסית, והם מוגבלים לכליה ולא יוצאים ממנה. השלב השני, אלה הם גידולים שעדיין מוגבלים לכליה, אבל גודלם מעל 7 סנטימטר, וגם פה מבדילים בין אלה שהם בין 7 ל-10 סנטימטר, וכאלו שהם מעל 10 סנטימטר. בשלב השלישי, מדובר בגידול שכבר יצא מגבולות הכליה, ייתכן והוא פרץ לשומן שמסביב לכליה, או חדר לתוך ורידי הכליה, או אפילו לבין הקו הווריד הנבוב הראשי של הגוף.
שלב הרביעי, כאשר הגידול פרץ בכליה, עבר כבר את הקופסית של ג'ירוטה שמקיפה את הכליה, שלח גורות לבלוטות הלימפה, או אפילו גורות מרוחקות. ההבחנה של סרטן כליה כיום היא בדרך כלל אקראית, כלומר, אנחנו 70% מהגידולים מאובחנים באופן אקראי, ללא שום סימפטומים, כאשר מבצעים בדיקת CT או אולטרסאונד מכל סיבה אחרת. כלומר, לא מחפשים סרטן כליה, אין חשד לסרטן כליה, עושים בדיקת CT או אולטרסאונד מסיבות אחרות, ועושים הרבה בדיקות כאלה, ומגלים באופן אקראי גוש בכליה. בעבר, לפני שהאולטרסאונד וה-CT הפכו להיות נפוצים, החולים היו מאובחנים רק שהפכו להיות סימפטומטיים, ובאופן קלאסי, בעבר הרחוק יותר, אני מדבר, העבר הרחוק מדובר בשנות ה-60 וה-70 של המאה הקודמת, בסך הכל, 1960, 1970 ולפני זה, החולים היו מאובחנים כבר במצב מתקדם, שהיה להם כאבים במותן, דם בשתן, ואפילו היו מרגישים גוש גדול בבטן, שזה הגידול הסרטני בכליה. צורות אחרות שבה סרטן כליה יכול לבוא לידי ביטוי, זה חום מסיבה לא ידועה, ובדיקות מעבדה לא תקינות, אלה הן תופעות שנקראות פרנאופלסטיות, תופעות שמלוות את הגידולים הסרטניים, יכולה להיות אנמיה, או ההפך, פוליציטמיה, כלומר עודף של דם, סידן גבוה בדם, או תפקודי כבד לא תקינים שמרמזים על גידול בכליה. כמו שאמרתי, רוב הסרטנים מאובחנים בבדיקות CT באופן אקראי, וככה נראה גידול סרטני בכליה. פה, בתמונה הימנית יותר, אנחנו רואים גידול סרטני מוגבל לכליה, נמצא כאן, זה גידול לא גדול, זה גידול בשלב ראשון, ופה אנחנו רואים בצד שמאל גידול גדול יותר, שתופס את כל הכליה, וכבר חדר לתוך וריד הכליה, זה גידול שהוא בשלב 3, ככה הם נראים וככה הם מתגלים ב-CT. הטיפולים בסרטן כליה, אני חילקתי אותם רק בשביל הנוחות לטיפולים שבדרך כלל אורולוגים עושים, וקבוצה שנייה של טיפולים, טיפולים שהאונקולוגים עושים, ואת הטיפולים האונקולוגיים שנעשים, אני אשאיר כמובן לדוקטור מורן גדות לדבר עליהם. מה האורולוגים עושים? אז אנחנו מדברים על 3 גישות עיקריות לטיפול בסרטן כליה. קודם כל, יש אפשרות למעקב אקטיבי. לא כל גידול כליה אנחנו מוכרחים לטפל, ואם אנחנו רואים, מזהים גידול קטן בגודל של עד 2-3 סנטימטר, ומדובר באדם מבוגר מאוד או חולני מאוד, לא, אנחנו חוששים שהוא לא יוכל לעמוד בטיפולים, במצבים כאלה אנחנו עוקבים אחרי הגידולים, וכל עוד הגידול יציב והוא לא גדל במשך המעקב, אנחנו חוזרים על הצילומים, על CT או אולטרסאונד פעם ב3-6 חודשים, וכל עוד הגידול לא גדל, או שהוא גדל אבל גדל מעט, בסדר גודל של עד 5 מילימטר בשנה, לא מטפלים, אלא ממשיכים במעקב האקטיבי, למעשה בלי לסכן את החולה, לא מבחינה אונקולוגית, אבל גם לא לסכן אותו בהתערבויות קשות כמו ניתוח או טיפולים אחרים. אופציה נוספת לטיפול היא אופציה של אבלציה טרמית. אבלציה הכוונה היא להרוס את הגידול, להרוס את הגידול בצורה טרמית, כלומר, להפעיל שינויי טמפרטורה קיצוניים, או לבשל אותו, לחמם אותו ל-90 מעלות, ואז הוא נהרס, או להקפיא אותו לטמפרטורה מתחת לאפס, ואז הוא נהרס כתוצאה מהקפאה. מתי אנחנו משתמשים באבלציה טרמית? בגידולים קודם כל שהם לא גדולים, עד 3-4 סנטימטר, ובדרך כלל אנחנו ממליצים על הטיפול הזה במטופלים שלא יכולים לעמוד בפרוצדורה ניתוחית, או שהם לא רוצים לעבור ניתוח,
אנחנו מטפלים בעיקר בשתי צורות אבלציה טרמית, כמו או חימום, חימום יתר, זה פעולה שנקראת RFA, אבלציה באמצעות גלי רדיו או מיקרוגל, והשיטה השנייה, אנחנו רואים פה בתמונה בצד שמאל למעלה, אנחנו רואים פה גידול כליה, ופס לבן שרץ מפני האור לתוך גידול הכליה, הפס הלבן הזה זה הפרוב, או משהו שהוא נראה כמו מסרגה, שדוחפים אותה בדקירה תחת סיטי, בהרדמה מקומית או בתשטוש קל לתוך הגוש, ומפעילים דרכו גלי רדיו או גלי מיקרוגל, והורסים את הגידול על ידי חימום, או למטה יותר בתמונה התחתונה, אנחנו רואים כליה עם גידול, לתוכן נעוצים פרובים, שהם מזרימים גזים לתוך הגידול, גזים שמקררים את הגידול, מקפיאים אותו עד מתחת לאפס, ורוסים אותו. והאופציה השלישית, שלמעשה זו הסיבה, על זה אני הולך לדבר, אלה הם הטיפולים הניתוחיים, טיפולים הניתוחיים, אנחנו למעשה מתכוונים לקריטה, לנפרקטומי, קריטה לקריטה. הטיפול הניתוחי מיועד לכל הגידולים המקומיים שאין להם גרורות, גידולים שהם ברי קריטה, אבל גם במקרים נבחרים, גידולים שיש להם גרורות, אנחנו עדיין מנתחים אותם. ויש שני מצבים כאלה. כאשר יש גידול עם גרורה אחת, שתיים, עם מספר גרורות מצומצם מאוד, ואפשר לכרות את הגידול מהכליה ואת כל הגרורות שלו, זה מה שנעשה, כי אנחנו יכולים לרפא את החולה על ידי קריטה של הגידול עם הגרורות, עם כל הגרורות שלו, כמובן אם זה אפשרי, או במצבים מאוד מאוד נבחרים, גם כאשר הגידול שלח גרורות, אנחנו כן קורטים את הגידול המקורי בכליה, כדי להקטין את המסה הגידולית ולשפר את התגובה לטיפול האונקולוגי. אנחנו מדברים כיום על שני סוגים של קריטה, שני סוגים של נפרקטומיה. קודם כל, הקריטה הרדיקלית של הכליה, אז קורטים את הגידול יחד עם הכליה בצורה רדיקלית. הצורה השנייה של נפרקטומיה היא קריטה משמרת, קריטה שבה קורטים רק את הגידול ושומרים את הכליה עצמה, כי את הכליה עצמה להמשיך לתפקד ללא פגיעה, והניתוח הזה קוראים קריטה חלקית או פרשיאל נפרקטומי. בעבר הלא כל כך רחוק, ושוב אני מדבר על אמצע או אפילו אחרי שנות ה-60 וה-70 של המאה ה-20, הניתוח הסטנדרטי הייתה קריטה רדיקלית של כל הכליה, גם גידולים קטנים, קרטנו את כל הכליה ועם הגידול ביחד. קריטה חלקית הייתה קיימת גם אז, אבל היא בוצעה רק באותם מקרים שלא הייתה ברירה. למשל, חולה שיש לו רק כליה אחת, או יש לו רק כליה אחת שעובדת, או חולה שיש לו גידולים בשתי הכליות ביחד, אלה המצבים שבהם גם אז עשו קריטה חלקית, אבל בכל מצב שבו לחולה היו שתי כליות תקינות, והיה גידול באחת מהן, קרטו את כל הכליה. היום ממעיטים מאוד לבצע קריטה רדיקלית של הכליה, היום הניתוח הסטנדרטי הוא קריטה חלקית, זאת אומרת קריטה של הגידול בלבד תוך שימור הכליה, ולמעשה כל גידול, לא משנה מה הגודל, גם גידולים בשלב 2 שגודלה מעל 7 סנטימטר, אנחנו מנסים לכרות את הגידול בלבד ולשמור את הכליה, וזו הצורה הסטנדרטית היום לטיפול. את הכריתה של הכליה, בין אם מדובר בכריתה רדיקלית ובין אם מדובר בכריתה משמרת, כריתה חלקית, אנחנו יכולים לעשות בגישות ניתוחיות שונות. אנחנו יכולים לנתח בניתוח פתוח, שעד לא מזמן זו הייתה הגישה
הסטנדרטי, היו עושים, משכיבים את החולה על שולחן הניתוחים, פותחים את הבטן או את המותן וקורטים את הכליה או קורטים את הגידול. לאחר מכן התפתחה הלפרוסקופיה, ניתוח שבו לא פותחים את הבטן אלא מכניסים דרך חורים חתכים קטנים לתוך הבטן מכשירי ניתוח, והמנתח מפעיל את המכשירים האלה בידיים שלו ומבצע את כל הפעולה בתוך הגוף ללא פתיחה של הבטן או של המותן. והיום הגישה היותר מודרנית היא על הפרוסקופיה נתמכת רובוט, שהיא מה שנקרא בפי העם הניתוח הרובוטי, שבו אנחנו מבצעים את הניתוח לפרוסקופית, כלומר בגישה בלי לפתוח את הבטן, דרך חתכים קטנים שדרכם נכנסים המכשירים לתוך הגוף, אבל את המכשירים האלה לא מחזיק המנתח בידיים שלו, אלא הזרועות האלה מחוברות, המכשירים מחוברים לזרועות של רובוט, והרובוט שמופעל על ידי המנתח, מדגיש, המנתח מפעיל את הרובוט, הרובוט לא עושה שום דבר על דעת עצמו, זה לא באמת ניתוח רובוטי כמו בסרטים העתידניים, מדובר פה ברובוט שכל מה שעושה הוא מתווך בין המנתח שמפעיל אותו לבין גוף החולה. אז בעבר הלא רחוק הניתוח הפתוח היה, היה הגולד סטנדרט, סטנדרט הזהב, היום כמעט כל הניתוחים מתבצעים בגישה לפרוסקופית או לפרוסקופית רובוטית. אז מה בעצם העיקרון של הכריתה החלקית? אנחנו רואים פה סדרת תמונות שמראות את זה, כליה עם גידול שנמצא פה בחלק התחתון של הכליה, המנתח מפריד את הגידול מהכליה עם חלק קטן מאוד של כליה בריאה כדי להבטיח שכל הגידול הוסר, ולאחר מכן המנתח תופר חזרה את הכליה באותו מקום שהיה הגידול, כדי שהדימום והשתן לא ייצאו החוצה דרך החור שיצרנו. זה העיקרון של הכריתה החלקית. הדבר הזה אפשר לבצע או בניתוח פתוח, או בניתוח לפרוסקופי, או בניתוח רובוטי, בכל השיטות האלה זה העיקרון של הטיפול. לכריתה החלקית, שהיא כיום כאמור הסטנדרט היום, יש פה קודם כל שימור של כליה מתפקדת, לחולים שיש להם רק כליה אחת מתפקדת, זה אומר שהחולה לא יזדקק לדיאליזה, אלא יוכל להמשיך לחיות כמעט כרגיל, וגם בחולים שיש להם שתי כליות מתפקדות, יש חשיבות רבה לשמור על התפקוד הכלייתי, מכיוון שעם הזמן, עם ההתבגרות וההזדקנות, במיוחד בחולים שיש להם סוכרת ולחץ דם גבוה, הכליות הולכות ונפגעות בהדרגה, ועלולים לפתח אי ספיקת כליות סופנית, ולהידרדר למצב של דיאליזה או צורך בהשתלה, על ידי ביצוע כריתה חלקית ושימור התפקוד, גם שמלכתחילה יש שתי כליות מתפקדות, אנחנו מקטינים את הסכנה לפתח אי ספיקת כליות. חשוב ביותר להדגיש שהכריתה חלקית היא לא גורמת להגברה של הסיכון האונקולוגי, למרות שלא קורטים את כל הכליה ומוצאים רק את הגידול עם שוליים בריאים של כליה, אנחנו לא מגדילים את הסיכון שהגידול יחזור בכליה, ומבטיחים מצד אחד ריפוי של הגידול הסרטני, מצד שני שימור של התפקוד של הכליה. לכריתה החלקית יש גם חסרונות, אבל אני אדגיש שהחסרונות, היתרונות עולים בהרבה על החסרונות. אז קודם כל נדרש מנתח מאוד מיומן שיוכל לבצע כריתה חלקית, לשמור את הכליה ולהוציא את הגידול באופן מלא, גם בניתוח פתוח ובוודאי בלפרוסקופיה וברובוט, ובניתוחים של כריתה חלקית יש גם יותר סיבוכים, כי משאירים את הכליה, יכולים להיות סיבוכים של דליפת שתן, דימום, זיהום, אבל הסיבוכים האלה הם לא שכיחים, והיתרונות, אני מדגיש, היתרונות של הכריתה החלקית עולים על החסרונות, ולכן
נכון להיום, הקריטה החלקית היא הגולד סטנדרט בטיפול בסרטן כליות. אתם רואים פה תמונה איך נראה חדר בניתוח לפרסקופי, אתם רואים את המנתחים עומדים, מחזיקים את המכשירים ביד, עומדים ליד החולה, מסתכלים במסכים שנמצאים מסביבם, ורואים דרך מצלמת הווידאו שמוחדרת לבטן, מה קורה בתוך הבטן, ומבצעים את הניתוח. זה הניתוח הלפרוסקופי, תשימו לב שהמנתחים מחזיקים את המכשירים בידיים שלהם, והנה אנחנו רואים פה את חדר ניתוח רובוטי. קודם כל אנחנו רואים שבשלב הראשון מכניסים לבטן של החולה בין 5-6 טרוקרים, עושים פתחים בבטן, מכניסים את הצינורות האלה שדרכם מוכנסים כלי הניתוח לתוך הבטן, ולאחר מכן אתם רואים פה את הזרועות של הרובוט נכנסים ומחזיקים את המכשירים של הניתוח, ואתם רואים את המנתח עומד בכלל רחוק, יושב רחוק מן החולה, מפעיל את הרובוט פה כמו עם ג'ויסטיקים בידיים, והחולה נמצא אומנם באותו חדר, וגם כן לא מוכרחים שיהיה באותו חדר אפילו, נמצא פה מתחת לזרועות של הרובוט, והמנתח מפעיל את הזרועות של הרובוט. This is Dr. Craig Rogers, director. ופה אני רק רוצה להראות לכם סרטון של ניתוח רובוטי. פה אתם רואים מה קורה בתוך הבטן בזמן ניתוח רובוטי. אני קצת ירוץ קדימה. אתם רואים פה את הגידול של הכליה והזרועות של הרובוט שמופעלות על ידי המנתח, מפרידות בעדינות את הגידול מתוך הכליה, לאט לאט חותכות את הגידול החוצה, משאירות חתיכת אזור שוליים של כליה נורמלית בריאה ליד ליד הגידול, וממשיכות להסיר אותו. הנה אתם רואים תכף, הנה הפרדות האחרונות, והנה הגידול הוסר מתוך הכליה, והכליה נשארה שלמה בתוך הגידול. זה סוף ההרצאה, תודה רבה, ואת השאלות אנחנו כמובן משאירים לסוף, של מענה של הפאנל בסיום כל ההרצאות, כל אחד יפנה את השאלות שלו בתחום שעליו הוא רוצה לשאול. פה אתם רואים דוגמה נוספת לקריטה של גידול אחר בכליה, שוב הפרדה של הגידול וניתוק של המעקה. תודה רבה. דוקטור מורן גדות על הקו? אהלן. את פה איתנו בחדר, נהדר, אז אני מעביר לך את הבמה. תודה רבה. תודה פרופסור ליבוביץ', גם אני למדתי מההרצאה שלך. אני שמח, עכשיו אני מתכוון ללמוד מההרצאה שלך, אני אקשיב פה יחד עם כל הקהל. מצוין. אז נתחיל, ובאמת שאלות נענה בסוף בצורה מרוכזת. אז אני מורן גדות, אני רופאה אונקולוגית בשיבא, ואני עוסקת בגידולים שמקורם במערכת השתן, ואנחנו נדבר היום על עדכונים וחידושים בטיפול בסרטן כליה, ואני מזהירה מראש שיש פה קצת תמונות, מי שקשה לו, אז באמת לקחת בחשבון. אז הכליות, שמעתם כבר והבנתם, גידולי הכליה שאנחנו מדברים עליהם, RCC, רנל סל קרצינומה, מגיעים מהאזור הזה ההיקפי של הכליה, של הקורטקס, באזור הפנימי יותר מיוצר השתן, וגידולים שנמצאים באזור הפנימי הם שייכים יותר למערכת השתן כמו השלפוחית, סוג שונה לחלוטין של גידולים. אז אנחנו מדברים על גידולים שיוצאים מכאן. בסרטן כליה אנחנו מדברים על שלבים מוקדמים כשהמחלה היא מקומית, שהגידול מוגבל לכליה. גידול בשלב 1 הוא קטן מ-7 סנטימטרים, אפשר לכרות את הכליה, או כמו ששמעתם מפרופסור ליבוביץ', לכרות חלק מהכליה עם כל הגידול, וסיכויי ההחלמה הם פשוט מצוינים. ככל שהגידול גדול יותר, שלב 2 או שלב 3, או אפילו חודר כבר לכלי הדם הגדולים, הסיכוי שהמחלה תחזור, הולך ועולה. בשלב 4 המחלה כבר גרורתית, שלחה גרורות
לאיברים מרוחקים. הפרוגנוזה ברגע שקורטים את הכליה תלויה בשלב המחלה. אז כמו שאמרתי, כשהגידול הוא קטן בשלב אחד, הסיכוי שהמטופלים שנותחו יחיו לאחר 5 שנים בלי שהמחלה תחזור, או שגם אם היא חזרה עדיין יהיו בחיים, קרוב ל-100%. ככל שהגידול נחרט בשלב מתקדם יותר, שלב 3 למשל, כשהוא כבר פלש לכלי הדם או לבלוטות הלימפה, הסיכוי לתמותה גבוה יותר, וכשהמחלה מאובחנת בשלב 4, כשכבר יש גרורות, הסיכוי לשרוד לאחר 5 שנים הוא כבר 20%. אני חייבת לומר שבימינו עם הטיפולים החדשים שאני קצת אספר עליהם בשקופיות הבאות, אנחנו מדברים כבר על מספרים גבוהים יותר, וזה מאוד משמח. למה בעצם הגודל של הגידול משפיע על הפרוגנוזה, על הסיכוי של הסרטן לחזור? ככל שהגידול גדול יותר הוא מתקרב יותר לכלי דם, לבלוטות לימפה, ואלו הדרכים שבהן גרורות יכולות להישלח לאיברים מרוחקים בגוף. דרך כלי הדם יכול להגיע לאיברים כמו ריאות, כבד, עצמות, ודרך בלוטות לימפה יכול להתפזר לכל בלוטות הלימפה שנמצאות בעצם בכל מקום בגוף. לפני שאנחנו מדברים על טיפול בסרטן כליה, חשוב נורא לעשות איזשהו אישור קו מבחינת מושגים שאנחנו מדברים עליהם באונקולוגיה בכלל, לא רק בסרטן כליה. אנחנו, בתור אונקולוגית מאוד חשוב לי לעשות את ההבחנה בין מחלה שהיא מקומית, מחלה ללא גרורות מרוחקות, גידול אך ורק בכליה. כשיש לנו מחלה כזאת, וזה לא משנה אם הגידול הוא בשד, במעי, בכליה וכו', מטרת הטיפול שלנו היא לרפא את המטופל ולהביא להחלמה מלאה. בעוד שכשמגיע אליי מטופל שיש לו מחלה גרורתית, מחלה מפושטת, שכבר יצאה מגבולות הכליה, בתור מין כלל אצבע אנחנו אומרים, אי אפשר לרפא את המחלה הזאת, בטח לא באמצעות ניתוח או קרינה או איזשהו טיפול שאני יכולה לתת. זה כלל אצבע, זה לא נכון ב-100%, אבל בקרוב ל-100%. ואנחנו מגדירים את מטרת הטיפול שלנו כהערכת חיים. אני רוצה שהמטופל שלי יחיה שנים, ככל שיותר יותר טוב, אבל לא רק משך החיים חשוב, אלא גם כמובן איכות החיים, ותמיד אני עושה תיאום ציפיות עם המטופלים שלי, פליאציה, שזה בעצם הקלה על סימפטומים. אם למישהו יש גרורה שגורמת לו לכאבים, חשוב מאוד לטפל בכאבים האלה, והטיפולים שאני אציע יהיו מכוונים להקל על הכאב. אם למישהו יש גרורות בריאות שגורמות לקוצר נשימה, אני אבחר לו את הטיפול שיעזור הכי הרבה לקוצר נשימה, לשפר את המחלה שגורמת לו קוצר נשימה, ונורא חשוב להבין את העניין הזה, לא רק אורך החיים ובטח לא ריפוי. חשוב מאוד לדבר על המצב התפקודי של המטופל, פרפורמנס סטטוס. אין מפגש רפואי עם מטופלים שבו אני לא אתייחס לעניין הזה. חשוב לי מה המצב התפקודי של המטופל. יש לנו סולם מאוד פשוט בין 0 ל-4. מצב תפקודי 0, כמו של בן אדם בריא שיכול לעשות כל פעילות ללא מגבלה. מצב תפקודי 1 זה מישהו שיכול לעשות כל פעילות, אבל במאמצים כבר מתקשה. מישהו שקשה לו לעלות במדרגות או ללכת יותר מ-10 דקות, זה מישהו שבמצב תפקודי 1, ואם זה בגלל המחלה שלו, זה קריטריון שמאוד מאוד חשוב לי. מישהו שמבלה יותר מחצי מהזמן במיטה, בשכיבה, מרותק אפילו לכיסא שלו בבית, זה מישהו במצב תפקודי 2, מישהו שמרותק למיטה הוא במצב תפקודי 3, ומי שממש לא יכול אפילו להתהפך במיטה, מצב תפקודי 4, ומכל הדברים האלה נגזר ההחלטה הטיפולית. גם שלב המחלה, מחלה שאפשר לרפא אותה בכלל, או מחלה שאנחנו רק רוצים להאריך את החיים, ולהקל על סימפטומים, ומה המצב התפקודי של המטופל, ואנחנו נתאים טיפול למטופל. עוד קצת מונחים שחשוב לנו להגיד, אנחנו מדברים על הישרדות, על overall survival, כמה זמן חיים המטופלים. ברור שזה הגביע הקדוש, כולנו רוצים להאריך את החיים, וכל המחקרים באונקולוגיה מאוד רוצים להראות תועלת כזאת של הערכת חיים. אבל לפעמים זה לא הקריטריון היחיד, ואני רוצה לתת למטופלים שלי טיפול שיעריך את פרק הזמן עד להתקדמות המחלה, progression free survival. מה זאת אומרת? זאת אומרת שאם יש לי מטופל שכרגע מתחיל קו טיפול חדש, אני רוצה לתת את הטיפול
שכמה שיותר ידחה את הזמן עד שהמחלה תתקדם. זה אותו PFS. לא תמיד אנחנו יכולים להראות תועלת של הערכת הישרדות, כי המחלה היא מראש מחלה איטית, או שיש לנו המון קווי טיפול נוספים, אבל אני רוצה כרגע לתת את הטיפול שיעבוד להכי הרבה זמן, וזה PFS, וזה גם איזשהו תוצא של מחקרים שאנחנו מסתמכים עליו כדי להמליץ למטופלים על טיפול. יש מושג נוסף, זמן עד לחזרת מחלה, disease free survival. אם מטופל עבר למשל קריטה של גידול בכליה וכרגע הוא בריא בעצם בלי מחלה, אנחנו יודעים באופן סטטיסטי שחלק מהמטופלים, המחלה שלהם תחזור כעבור זמן מה, כעבור זמן קצר, כעבור זמן ארוך. הזמן הזה עד שהמחלה חוזרת לא אצל כל המטופלים, אצל חלק מהמטופלים שאצלהם היא תחזור, זה הזמן עד לחזרת מחלה, DFS. וכשאנחנו נותנים טיפול למטרת ריפוי, כמו למשל ניתוח של הכליה, אנחנו רוצים שהזמן הזה יהיה כמה שיותר ארוך. ככל שהוא יותר ארוך, זה אומר שריפנו יותר מטופלים. ואם אפשר להאריך את הזמן הזה באמצעות טיפולים נוספים, טיפולים תרופתיים משלימים, זה עשוי להיות רווח נקי עבור המטופלים, ואני אתן דוגמאות בהמשך. response rate זה שיעור תגובה, כשאני נותנת טיפול אני רוצה לדעת כמה, איזה אחוז מבין המטופלים שמקבלים את הטיפול המסוים הזה, יגיבו לטיפול. זאת אומרת, תהיה להם הקלה, תהיה הקטנה של הגרורות, בסיטי שלהם אני אראה תגובה טובה. אנחנו מתייחסים גם לשיעור תופעות הלוואי של הטיפולים השונים, אנחנו מתייחסים לאיכות חיים, quality of life. פעם היה הרבה פחות דגש על עניין איכות חיים, הטיפולים היו צריכים להאריך את ההישרדות. היום אין מחקר רפואי טוב שלא מתייחס לאיכות חיים. אנחנו רוצים להראות שאנחנו לא רק מאריכים את החיים, אלא גם משפרים את איכות החיים של המטופלים, או לפחות לא הופכים את איכות החיים לגרועה יותר עם הטיפולים שלנו. כשאנחנו מדברים על קווי טיפול, קו הטיפול הראשון שניתן, זה בעצם הטיפול הסיסטמי, הטיפול שמגיע לכל הגוף. הוא יכול להיות בכדורים, הוא יכול להיות בזריקות, באינפוזיה, טיפול הראשון שאנחנו ניתן למטופל, בפעם הראשונה שהוא מגיע אלינו עם מחלה גרורתית. ואנחנו תמיד נבחר את הטיפול הכי יעיל באותה נקודת זמן. הטיפול הכי יעיל שיש לנו, אנחנו לא שומרים טיפולים טובים לסוף. כי מי יודע, אולי בעוד 3 שנים, 5 שנים יהיו טיפולים עוד יותר טובים. אנחנו משתדלים תמיד לתת את הטיפול הכי יעיל שיש, למעט מקרה יוצא דופן, שאנחנו נתייחס לתופעות לוואי, סיכוי לסיבוכים, או מגבלות אצל המטופל עצמו שמגבילים אותנו במתן הטיפול הכי יעיל שיש. אז אחרי שאישרנו קו לגבי המונחים שאנחנו מדברים עליהם, בואו נדבר קצת על סרטן כליה גרורתי. פרופסור ליבוביץ' דיבר על מה קורה כשהגידול הוא מקומי. מה קורה כשהגידול הוא גרורתי? אז קודם כל, כשיש סרטן כליה עם גרורות, יכול להיות עם או בלי סימפטומים. יש מטופלים שאנחנו נגלה את המחלה, לא בגלל שהם התלוננו על משהו, עשינו בדיקה של אולטרסאונד, צילום חזה, סיטי, מסיבה אחרת לגמרי, ופתאום גילינו את הגרורות, זה מצב אחד, ויש מצב שבו יופיעו גרורות, שיגרמו למטופל להתלונן על משהו, שיגרום לו לגשת לרופא, להתלונן, והרופא יתחיל לעשות בדיקות דימות שונות, וכך נגלה את הסרטן. כשאנחנו מדברים על סרטן כליה גרורתי, במיוחד במצבים של סרטן כליה, אני לא אופתע לראות מטופלים שיש להם רק גרורה אחת, או 2-3 גרורות, ויש בהחלט מצבים שאנחנו מדברים על גרורות מרובות, ואפילו באיברים שונים בגוף. יכול להיות מצב שבו כבר כשנאבחן את הגידול בכליה, כבר יהיו גרורות, ויכול להיות שמטופל יעבור קריטה של הגידול בכליה, ורק אחרי זמן מה, לפעמים אפילו אחרי שנים רבות, יופיעו הגרורות, וזו כנראה שזה מחלות שונות, עם ביולוגיה שונה, וכנראה גם שאפשר לטפל בהם בצורה קצת שונה, בכל מקרה הטיפול נקבע ממש כל מקרה לגופו. כשאנחנו מאבחנים סרטן כליה גרורתי, אנחנו צריכים להשתמש בבדיקות דימות, ראיתי כבר ששאלו על איזה בדיקות, הרבה פעמים סיטי רגיל מספיק לנו, תראו כאן תמונה מסיטי רגיל, אלה הכליות, יש לנו כאן כליה ימנית וכליה שמאלית, ותראו כמה קל לראות את הגוש בכליה, לא צריך PET CT, לא צריך MRI, רואים היטב את הגוש הזה בכליה. תראו כאן את הגרורות בריאות, האוויר בריאות הוא שחור,
יש כאן כלי דם וכלי אוויר בריאות, ואלה הם גושים גידוליים, אלו הם גרורות, תראו כמה טוב אפשר לראות אותם בסיטי רגיל, לא צריך שום בדיקה מיוחדת. לפעמים יש מקרים שבהם כן נרצה לעשות PET-CT, ידגים לנו טוב יותר מחלה למשל בעצמות, אתם רואים את כל הנקודות השחורות האלה, הן גרורות, אפשר לראות בכבד, מטופלים שלא יכולים לעבור הזרקה של חומר ניגוד כמו יוד למשל, אנחנו נפנה אותם ל-PET-CT, האונקולוג שלכם יודע בדיוק להגיד לכם איזה בדיקה טובה בשבילכם, לא תמיד צריך PET-CT. מה אנחנו כן צריכים? ביופסיה. גם אם יש לי CT שיש בו גוש בכליה וגרורות כאלה, אני לא יכולה לנחש או לשער שמדובר בסרטן כליה גרורתי, אני ארצה לקחת ביופסיה או מהגוש בכליה, או מהגוש בריאות, תמיד יש אפשרות לגידול אחר, גם אם זה נדיר, וגם בתוך סרטן הכליה יש סוגים שונים, הסוג הנפוץ הוא ה-clear cell, והוא מהווה 75% מסרטני הכליה, רוב המידע שיש לנו לגבי הטיפולים השונים מתייחס לסוג הזה, ו-25% הם גידולים אחרים, כשאנחנו נחליט לגבי הטיפול המתאים, חשוב לדעת מה הסוג, ולכן אין סיכוי שאנחנו מבטרים על ביופסיה, ומי שיבחן את הגידול יודע להפנות את המטופלים לביופסיה, כשמגיעים אליי בתור אונקולוגית כבר יש תשובה של ביופסיה, כדי שאני אוכל להתאים את הטיפול הנכון. לאן RCC יודע לשלוח גרורות? אני מזהירה, יש פה תמונות שאולי יכולות להיות קצת קשות לצפייה. גרורות לבלוטות לימפה מאוד מאוד נפוץ, בלוטות לימפה בכל הגוף, קרוב לגידול, רחוק מהגידול. גרורות לריאות, תראו זה צילום חזה רגיל, אני מניחה שחלקכם רואים מספיק טוב על המסך של המחשב, אפשר לראות כאן גרורה וכאן עוד גרורה וכאן עוד גרורות, זה הכתמים הלבנים האלה בריאות, כמובן שבסיטי רואים טוב יותר. גרורות בעצמות, זאת עצם, זאת ברך, עצם רגילה צריכה להיות לבנה, יפה, שוליים של הברורים, וכאן יש גרורה שפשוט מחרסמת את העצם, דבר כזה יגרום לכאבים. יכולות להיות גרורות במוח, יכולות להיות גרורות בכבד שנראות כך, גרורות בתת אור, אין הרבה מחלות סרטן שיש בהן גרורות בתת אור, RCC, סרטן כליה דווקא מאופיין, זו גרורה תת אורית, היא יכולה לדמם אם היא תמשיך לגדול. יכולות להיות גרורות בבלוטת התריס ובלבלב, למה אני מציינת אותן במיוחד? כי דווקא גרורות כאלה הולכות עם פרוגנוזה טובה, כשאני רואה מטופל שיש לו גרורות בבלוטת התריס ובלבלב, ואני יודעת שזה מטופל, שיהיה לו מהלך מחלה איתי, שלפעמים אני אפילו לא חייבת לטפל בגרורות האלה, והוא צפוי להיות איתנו שנים רבות. ויכולות להיות גרורות באמת במקומות מוזרים, תראו זו גרורה שפשוט גרמה לכמה שיניים ליפול, צמחה בחלל הפה, זה כואב, זה מפריע, זה גדל מהר. איך נקבעת הפרוגנוזה במחלה שהיא גרורתית? אנחנו תמיד מחפשים ביומרקרים, איזה שהם סמנים, שיעזרו לנו לדעת מה צפוי למטופל או איזה טיפול לבחור עבורו. בסרטן כליה אנחנו כבר יודעים עשור להבחין בין מטופלים, שזאת עקומה של הישרדות, אונקולוגים עובדים כל הזמן עם גרפים כאלה. כאן למטה יש לנו את פרק הזמן בחודשים, אתם יכולים לראות זה מגיע העקומה הזאת עד 5 שנים, היא יכולה כמובן להימשך יותר או פחות, וכאן אחוז המטופלים שיהיו בחיים. כאן הם המטופלים הטובים יותר, בגרף העליון הירוק, מטופלים ש-50% מהם יהיו בחיים אחרי 5 שנים. בגרף הכחול, מטופלים שהפרוגנוזה שלהם פחות טובה. אתם יכולים לראות שאחרי 2 שנים כבר, חלק קטן מהם עדיין בחיים. אנחנו יודעים לעשות איזושהי סטרטיפיקציה, לפי כמה גורמי סיכון, לדעת להבחין מי שייך לקבוצה הזאת ומי שייך לקבוצה הזאת, והיום זה אפילו יכול לכוון אותנו בבחירת טיפול. מה הם גורמי הסיכון האלה? נורא פשוט, המטופל נכנס אליי למשרד ואני כבר יכולה לדעת באיזה קבוצת סיכון הוא נמצא, מדובר רק על כאלה שיש להם כבר גרורות. מה המצב התפקודי שלו? אם המצב התפקודי שלו טוב, 0 או 1, כמו שהראיתי לכם קודם, הוא לא מקבל נקודת סיכון, רק אם הוא מרותק למיטה כבר, או נמצא במיטה יותר חצי מחצי מהיום, הוא מקבל נקודה רעה. מטופל שההמוגלובין שלו נמוך מהנורמה שיש לו אנמיה, מקבל נקודה רעה. מטופל שרמת התסיות שלו בספירת הדם מעל הנורמה. ניוטרופילים ששייכים למערכת החיסון, אם הם מעל הנורמה זה נקודה רעה. מישהו שהקלציום שלו, הסידן, הוא מעל הנורמה.
או מטופל שהגרורות שלו הופיעו ממש בזמן ההבחנה של גידול הכליה, או תוך פחות משנה מהרגע שנכרת הכליה, ולגרורות שמצריכות להתחיל טיפול, זאת אומרת זמן הופעה מהיר, זו גם נקודה רעה. מי שאין לו גורמי סיכון בכלל, זאת עקומת ההישרדות שלו, ואלה שיש להם הרבה גורמי סיכון נמצאים על הגרף הזה, זה סטטיסטי בלבד. ברור שיכול להיות מישהו שיש לו גורמי סיכון, ובכל זאת יחיה אחרי 5 שנים, עובדה, זה הכל סטטיסטיקה בסופו של דבר. כשאנחנו מדברים על טיפולים תרופתיים בסרטן כליה גרורתי, אנחנו לא מדברים בכלל על כימותרפיה, לכימותרפיה אין שום תפקיד בסרטן כליה, אנחנו מדברים אך ורק על טיפולים ביולוגיים. איזה? כאן יש תמונה ככה קצת מורכבת, אבל היא מראה את האינטראקציות בין התא הסרטני לבין כלי הדם שמספקים חומרי מזון לגידול, לבין התאים של מערכת החיסון. קבוצת התרופות הראשונה עובדת על הממשק הזה בין הגידול לבין כלי הדם שלו. על הגידול ועל כלי הדם יש כל מיני קולטנים, הם ניזונים מכל מיני גורמי גדילה שהגידול בעצמו מפריש, שזורמים להם בזרם הדם, וכשהם מתחברים אליהם נוצרים תהליכים של סגסוג כלי דם, שיובילו עוד חומרי מזון וחומרי גדילה לתא הסרטני, והוא יוכל לסגסג. סרטני הכליה מאופיינים בכך שהם מייצרים לעצמם עוד גורמי גדילה כאלה, עוד כלי דם חדשים משלהם, והם כל הזמן מרגישים כאילו חסר להם חמצן, ויוצרים לעצמם עוד כלי דם, למרות שלא חסר להם חמצן בכלל. אז קבוצת התרופות הראשונה, טיפול ביולוגי מקבוצת מעכבי VEGF, אתם יכולים לראות כאן רשימה של שמות של תרופות, שמלוות אותנו בעשור האחרון, חלק מהתרופות חדשות יותר רק מהשנים האחרונות, תרופות שניתנות בכדורים, כל יום, אפילו פעמיים ביום חלקן, לפעמים עם הפסקות, אבל טיפול בכדורים שלוקחים בבית, ועובד בדיוק על הממשק הזה בין כלי הדם לבין הגידול. הכדורים האלה, יש להם ממש קבוצה של תופעות לוואי שמאפיינת אותם, כמעט ואין מטופל שיקח את הכדורים ולא ירגיש משהו מתופעות הלוואי, או אפילו חלק גדול מהם, אני מזהירה שוב עשויות להיות תמונות קשות לצפייה, כמעט אצל כולם תהיה עלייה בלחץ הדם, זה חלק ממנגנון הפעולה של הטיפול, תהיה עייפות, ירידה בספירות הדם, בהמוגלובין, בתסיות, לפעמים צריך ממש להפסיק את הטיפול או להוריד מינון, יכולים לגרום לבחילות, לשלשולים, להנד פוט סינדרום, מין קילוף או אודם בכפות הידיים וברגליים, לפעמים פריחות או קילופים קשים יותר, זה דורש מהמטופלים להשקיע הרבה ולשמן את האור, וגם לפעמים דורש הפסקות בטיפול או הפחתות מינון. לפעמים מוקוזיטיס, תחושה לא נעימה בפה, לפעמים עד כדי שממש רואים את הצריבה הזאת, את הקילופים האלה בתוך הפה, ירידה בתיאבון, תת פעילות של בלוטת התריס שדורש טיפול לפעמים, הפרעה באנזימי כבד, אנחנו מנטרים בבדיקות הדם, לפעמים מקרים נדירים אי ספיקת לב שתהיה הפיכה אם אנחנו נעצור את הטיפול, הפרעה לריפוי פצע, סליחה על התמונה הקשה, בגלל שכלי הדם אנחנו מפריעים להם בעצם פצעים מכל מיני סיבות לא ירפאו טוב, יכולים להיות דימומים אפילו משמעותיים, כדור סוניטינים למשל עושה הצהבה של האור, פזו פנים למשל גורם להלבנה של השיער, בקיצור שלל תופעות לוואי. בוא נדבר עכשיו על החלק הזה, על טיפול תרופתי, דיברנו על הכדורים, עכשיו נעבור על טיפול במנגנון אחר לחלוטין, על הקשר בין הסרטן למערכת החיסון שבגוף. תאים של מערכת החיסון מסתובבים לנו בכל הגוף, והם יודעים גם להגיע לאזור של גידולים או של גרורות. אבל מערכת החיסון שלנו באופן טבעי, יש לה מערכת איזונים ובלמים משלה, והגוף שלנו לא נותן למערכת החיסון לתקוף בצורה מאוד מאוד כבדה. עכשיו בתקופה הזאת של הקורונה בשנה האחרונה, כולם דיברו על סערת ציטוקינים, על המטופלים האלה שחטפו קורונה קשה, כי מערכת החיסון שלהם השתוללה יותר מדי ועשתה את הנזקים, אז כך הגוף שלנו בעצם מונע ממערכת החיסון לתקוף יותר מדי חזק. יש לנו היום תרופות, מעכבי צ'ק פוינט, משפחת האימונותרפיה, שיודעות להפחית את העיכוב הזה, כדי שמערכת החיסון כן תתקוף את הגידול. לפחות זה מה שאנחנו מנסים לגרום. התרופות האלה ניתנות בעירוי, דרך הווריד במכון האונקולוגי, ולתרופות האלה, שבאמת הן בשימוש בסרטן כליה מ-2015, ובשנים האחרונות
שימוש הרבה יותר משמעותי, לא רק בסרטן כליה, גם במלנומה, בסרטן ריאות, סרטן שפוכית שתן, ועוד ועוד ועוד, אנחנו לומדים עליהם עוד המון. זה באמת שיטה חדשה לחלוטין, פתחה לנו אפשרויות שלא הכרנו, וגם סוגים חדשים לחלוטין של תופעות לוואי. בעצם אם אנחנו מפחיתים את העיכוב של מערכת החיסון, יכולות להיות תופעות לוואי בכל איבר בגוף, בגלל בעצם הפעלה לא ספציפית של מערכת החיסון. מערכת החיסון עשויה בנוסף לכך שהיא תוקפת את הגידול, לתקוף איברים בריאים בגוף. או לפעמים אנחנו לא מצליחים לטפל בגידול, ובכל זאת יש תופעת לוואי כזאת, אימונית או קשורה למערכת החיסון. אז למשל, בלוטות שונות בגוף. בלוטת התריס, בשכיחות גבוהה יחסית נפגעת, אבל גם בלוטות אחרות, הלבלב יכול להיות סוכרת, בלוטת יותרת המוח, בלוטת האדרנל, יותרת הכליה. כשאנחנו מאתרים תופעות לוואי כאלה, בגלל התלונות של המטופל, או בגלל בדיקות מעבדה שגרתיות שאנחנו מבצעים תוך כדי טיפול, הטיפול הוא יחסית פשוט, הורמון שחסר, אנחנו ניתן תוסף שלו. מה לגבי תופעות אחרות? אז דוגמאות גרפיות, שוב אני מתנצלת. חוץ מפריחות קלות ופשוטות, יכולות להיות פריחות משמעותיות יותר, אפילו מסכנות חיים. יכולה להיות דלקת במעי, למשל. האמת שלכל אורך מערכת העיכול דלקת בקיבה, דלקת במעי, כשאנחנו נעשה קולונוסקופיה, אנחנו נראה קיבים, ודלקת זה יתבטא בשלשול, בכאבי בטן, יכול להגיע למצב ממש מסכן חיים. דלקת בריאות, פנאומוניטיס, אלה לא גרורות בריאות. זו דלקת שנובעת מפעילות יתר של מערכת החיסון על הריאות, המטופל הזה ירגיש לא טוב, יהיה לו חום אולי, יהיה לו קוצר נשימה, ירידה בסטורציה, שיעול כמובן. כשיש תופעות לוואי כאלה שהן מסכנות חיים, אנחנו צריכים לדכא את מערכת החיסון, אימונוסופרסיה, באמצעות שימוש בסטרואידים בדרך כלל. כל הרופאים המטפלים מודעים לכך שצריך לחשוד בתופעות הלוואי האלה ולהתחיל במהירות טיפול כזה בסטרואידים, על מנת להפוך את המצב. המצבים האלה עלולים להיות, עשויים להיות הפיכים, אם נאתר אותם בזמן ונטפל בהם, על מנת שלא יהיו מסכנות חיים. אז אחרי ששמעתם על הטיפולים שאנחנו נותנים בשנים האחרונות, המטרה של ההרצאה היא לספר לכם על חידושים. אז מה חדש בטיפול בקו ראשון? קו ראשון, הטיפול הראשון שאני ארצה לתת למטופלים, בסרטן כליה שהוא גרורתי, למטופל כבר יש גרורות. מה חדש? קומבינציות. אם דיברנו על טיפולים בכדורים, ודיברנו על טיפולים של אימונותרפיה, בחמש שנים האחרונות, ובעיקר בשנתיים וחצי האחרונות, 5 מאמרים שהתפרסמו בעיתון המוביל ביותר בעולם הרפואה, לא רק האונקולוגיה, New England Journal of Medicine, מעניין את כל הרופאים באשר הם. 5 מאמרים על 5 עבודות שמדברות על קומבינציות, על שילובים בין תרופות. בעצם השילובים האלה, השילוב הראשון שהוכיח תועלת, שילוב של אימונותרפיה עם אימונותרפיה. 2 תרופות שעובדות על מערכת החיסון, במנגנונים קצת שונים, משלבים אותם ביחד, איפילימומאב וניבולומאב, כשהשבו אותם לסוטנט, זה כדור מעקב VGF, שהזכרתי מהכדורים שנתנו אותם כבר מסביבות 2007, והיה הטיפול המקובל, השבו את המשלב החדש הזה לטיפול שהיה מקובל, והראו שהשילוב הזה מעריך את ההישרדות במטופלים, שהם בסיכון בינוני או גבוה. מזכירה לכם את הגרף ההוא, שאני יודעת להגיד על המטופל שלי לפי גורמי הסיכון שלו, אם הוא בסיכון בינוני, גבוה או בסיכון טוב, מה הפרוגנוזה שלו. דווקא המטופלים הקשים יותר, שהפרוגנוזה שלהם פחות טובה, כשאני אתן להם את השילוב הזה, הם יחיו יותר, לעומת טיפול בסטוטנט. שימו לב, זה הגרף, אז מתנצלת, באמת זה גרפים שאנחנו אונקולוגים רגילים לעבוד איתם, ואתם אולי פחות רגילים לראות אותם. שוב, שיעור ההישרדות, כמה מטופלים יהיו בחיים, לאורך זמן, הגרף הירוק זה אלה שמקבלים את המשלב הזה, האימונותרפי, הגרף האפור אלה שמקבלים את הסוטנט, כאן זה מטופלים שהם בסיכון בינוני או גבוה, וכאן מטופלים בסיכון טוב, אז אתם יכולים לראות שהתועלת והיתרון הוא דווקא במטופלים הקשים יותר, בעוד שהמטופלים
טובים שאין להם גורמי סיכון, הם יהיו טובים בכל מקרה, לא משנה מה הם יקבלו, הם יחיו לאורך הזמן. היעילות של המשלב הזה גבוהה אפילו עוד יותר כשיש לגידול מאפיינים סרקומטואידים. כשאני מקבלת תשובת פתולוגיה מהפתולוג, הוא מציין האם לגידול יש מאפיינים סרקומטואידים. תמיד ידענו שמטופלים שבגידול שלהם יש את המאפיינים האלה האגרסיביים, אלה מטופלים שהמחלה שלהם תחזור מאוד מהר, שיהיו להם גרורות באמת מרובות ומסוכנות, ושהם פחות יגיבו לטיפולים המקובלים במעקבי VGF שהיו נהוגים, ופתאום יש לנו טיפול שעובד אפילו עוד יותר טוב עבורם. זה פשוט מדהים, וזה באמת חדש וחידוש. כשמשווים את איכות החיים בטיפול במשלב הזה, לעומת הטיפול בסוטנט, וסיפרתי לכם על תופעות הלוואי כאן ותופעות הלוואי כאן, איכות החיים הייתה טובה יותר במטופלים שקיבלו את המשלב הזה, שזה דבר מדהים, כי רוב המטופלים בכל זאת לא יסבלו מתופעות לוואי, ואם הם לא סובלים מתופעות לוואי, וגם אלה שסובלים מתופעות לוואי והצלחנו לנהל אותם, לא יהיה להם את התופעות לוואי היומיומיות האלה שיש למי שלוקח סוטנט כל יום את הכדורים. וכשמקבלים טיפול אימונותרפי, ואנחנו מצליחים להפעיל את מערכת החיסון, אנחנו יכולים לראות תגובות ממושכות לפרקי זמן שלא הכרנו. לפעמים מטופל, אפילו שהפסקנו לו כבר את הטיפול, ממשיך ליהנות מהתועלת ולהישאר עם שליטה מצוינת במחלה לאורך זמן רב, אפילו שנים. אנחנו עוד לא מעזים לדבר על ריפוי של מחלה גרורתית, אבל מעזים כן לפנטז על זה. כמובן שיש יותר תופעות לוואי מהסוג הזה של immune related, שהגוף תוקף איברים בריאים בגוף. דוגמה של מטופלת שלי, אתם רואים כאן כליה בריאה, היא עברה ניתוח להסרת הכליה השנייה שהיה בגידול. כבר חודשיים אחרי הניתוח היו לה מאפיינים סרקומטואידיים, וכל הדבר הזה זה גוש שגדל במקום הכליה שהוסרה ומאוד מאוד מהר, קיבלה את המשלב הזה של איפילימומב וניבולומב, ותוך חודשיים תראו כמה שהגוש הזה הצטמק, התמונות האלה מ-2017, היא עדיין בחיים, עדיין מקבלת טיפולים למחלה שלה, דבר מדהים שלא היה קיים לפני 5 שנים ויותר, באמת אופציה נהדרת למטופלים. איזה עוד שילובים כאלה יש לנו? שילוב של כדורים, מעקבי VGF, ואימונותרפיה באינפוזיה. אז ראיתם כמה עבודות פורסמו באותו עיתון יוקרתי בניו אינגלנד, ומדובר פה על שילובים של קיטרודה עם אקסיטינים, ניבולומב עם קבוזנטינים, קיטרודה עם לנבטינים, זה הכל נשמע כמו כללות, זה בכלל לא משנה, מדובר על אותם משלבים, כולם הושבו במחקרים שונים לסוטנט שהיה מקובל, וכולם הראו הערכה של ההישרדות של תוחלת החיים במטופלים שהם בסיכון בינוני או גבוה. הטיפולים היעילים גם בסיכון טוב, אבל עדיין לא הראו תועלת של הישרדות. הם מעריכים גם את הזמן להתקדמות מחלה, מטופלים יהיו יותר זמן על הטיפול עד שנצטרך להחליף להם טיפול, או עד שיופיעו גרורות חדשות. שיעור תגובה מאוד גבוה, סוג גרף שונה שעוד לא ראיתם, זה טיפול במשלב, זה טיפול בסוטנט, סוניטיניב שהיה מקובל, אתם יכולים לראות ש-60% מהמטופלים, כשאני אתן להם משלב כזה, אני אראה תגובה, response rate, שיעור תגובה, כשאני אעשה להם CT, אני אראה שהגרורות שלהם קטנו, עוד 20-30% מהמטופלים, הגרורות שלהם יישארו יציבות, אנחנו מגיעים כבר ל-90% מהמטופלים, שיהנו ממשלב כזה, כשאני נותנת משלב כזה למטופל, אני די בטוחה שכשהוא יגיע אליי בעוד חודשיים, שלושה עם סיטי, אני אראה תוצאה טובה. וזה דבר מדהים, לא ראינו מספרים כאלה. אפשר לראות גם שיעור של 10% מהמטופלים למשל, שתהיה להם תגובה מלאה, שהגרורות שלהם ייעלמו לחלוטין. עוד דבר מדהים. מבחינת תופעות הלוואי, אם אני נותנת להם גם כדורים וגם אימונותרפיה, הם יצליחו ליהנות משילוב של תופעות הלוואי, גם וגם, וצריך לדעת לנהל את העניין הזה. דוגמה, יש כאן מטופל, אתם יכולים לראות את הכליה שלו, ומה שאתם רואים כאן זה גוש בבלוטת יותר את הכליה באדרנל. קיבל טיפול במשלב כזה, והגוש הזה הצטמצם ממש תוך כמה חודשים לדבר פצפון. זה מדהים, גם הגרורות הנוספות שהיו לו הצטמצמו בצורה כזאת, ואני מקווה שהוא ימשיך ליהנות מהשילוב לאורך זמן. מה עוד חדש? אז באמת פרופסור לייבוביץ' דיבר על טיפולים מקומיים בגידול בכליה, אבל מה קורה כשיש לנו סרטן שנשלט עם אחד מהטיפולים שדיברנו עליהם קודם, כל הגרורות קטנו או שהן יציבות והכל בסדר, ופתאום אחת מתחילה לגדול.
אנחנו יודעים שזה יכול לקרות, אנחנו יודעים שבגרורות שונות יכולות לפתח להן מוטציות שיגרמו להן להיות עמידות לטיפול, אבל אנחנו יודעים שיש תועלת, אם יש גרורה אחת שגדלה, לטפל רק בה. אנחנו יודעים לטפל בגרורה שגדלה ולהמשיך את אותו טיפול שעוזר לשאר הגרורות, או באמצעות ניתוח, אפשר לכרות גרורה בכליה או גרורה בעצם, והיום יש לנו אפשרות גם לתת קרינה, הטכניקות של הקרינה מאוד השתפרו, אנחנו יכולים לתת קרינה מאוד מאוד מדויקת, ולהשיג תוצאה של שליטה מקומית נהדרת. אנחנו לא יכולים להקרין את כל המחלה, נצטרך להמשיך ולתת טיפול סיסטמי שמגיע לכל הגוף, אבל לטפל ספציפית בגרורה הזאת שברחה לנו, ולהשיג ככה המשך של תועלת מהטיפול, זה חידוש מדהים באמת מהשנים האחרונות. פרופסור ליבוביץ' הזכיר מעקב פעיל אחרי גידולים קטנים בכליה. מה קורה כשיש גרורות? האם אני חייבת לטפל בכל המטופלים? אמנם יש לי טיפולים מאוד יעילים, אבל כבר הבנתם שיש כאלה שהם מטופלים בסיכון טוב, בדיקות המעבדה שלהם מצוינות, המצב התפקודי שלהם מצוין, ואולי אני לא צריכה לתת להם טיפול בכלל, הם לא צריכים את תופעות הלוואי האלה, אולי אפשר להתחיל טיפול רק בעוד שנתיים או שלוש, כשתהיה באמת סיבה טובה, בהחלט יש מטופלים כאלה, תסתכלו, זה מטופל אחד, בסוף 2015 הייתה לו איזושהי גרורה כאן בחלל הבטן, וגרורה קטנה בריאה, הוא לא קיבל שום טיפול, עשינו לו כמובן הרבה בדיקות CT במהלך השנים, זו בדיקה מסוף 2019, אחרי 4 שנים, כל מה שקרה זה שהגרורה הקטנה הזאת בבטן גדלה קצת, הגרורה בריאה גדלה גם היא, הוא לא מרגיש אותם, בדיקות המעבדה שלו מצוינות, מצבו הכללי מצוין, הוא לא מקבל שום טיפול, הוא לא סובל מתופעות לוואי של טיפול, אם יום אחד יהיה באמת צורך, משהו ישתנה במחלה הזאת, אנחנו נתחיל לו טיפול, אבל הוא נהנה בינתיים מ4 שנים בלי טיפול, והכל בסדר, הוא לא הפסיד שום דבר מבחינת תוחלת החיים שלו, וזה גם נורא חשוב. דוגמה נוספת, מטופלת, היום היא בת 85, ב-2006 כבר היו לה גרורות, תראו איזה גרורה רעתית קטנטנה, ב-2011 הגרורה הזאת כבר הייתה גדולה, היא קיבלה פה טיפול, בהתחלה במעקבי VGF, בסוטנט, אחר כך קיבלה גם אימונותרפיה ניבולומאב, המחלה שלה גדלה לאט לאט, זה ב-2013, זה ב-2015, אז אמרנו אולי הטיפול מייצב את המחלה, היה לה תופעות לוואי מכל הדברים, מהכדורים היה לה תופעות לוואי, מהאימונותרפיה גרם לה לגרד, בסוף פשוט הפסקנו את הטיפול, היא לא מקבלת שום טיפול מ-2017, אני עושה לה מעקב פעיל. מה זאת אומרת? אנחנו נפגשות 3 פעמים בשנה עם CT. הגרורות האלה ממשיכות לגדול, זאת לא הגרורה היחידה בריאה. תראו, היא גדלה. 2018, 2019, 2020, ראיתי אותה שבוע שעבר, נראה בערך אותו דבר, יש עוד כמה כאלה, בלי שום טיפול. היא מרגישה מצוין, בדיקות המעבדה שלה מצוינות, אין לה שום תופעות לוואי, היא לא מרגישה את הגרורות האלה. יום אחד היא תרגיש את הגרורות, ואז אני אתאים לטיפול. היא בת 85. אנחנו עושים מעקב פעיל בעצם, היא לא מפסידה שום דבר, וחשוב לדעת שהגישה הזאת עובדת, ומטופלים בסרטן כליה, הרבה פחות בגידולים סרטניים אחרים, וצריך לדעת לזהות את המטופלים האלה. מה לגבי גידולים שהם לא קליר סל? אמרתי לכם, 75% הם קליר סל, השאר גידולים מסוג פפילרי, כרומופובי, שאר הגידולים האלה הם נדירים יותר, הם מגיבים פחות לכל סוגי הטיפולים, במטופלים האלה, אם יש גרורה אחת, שתיים, שלוש, ואפשר לכרות אותם, אני אחזיר אותם לאורולוגים שיחרטו אותם, כי אני יודעת שכל הטיפולים שיש לי, בכדורים, אימונותרפיה, הרבה פחות יעילים. כן, יש לנו נתונים חדשים, גידול מסוג פפילרי, יכול כן להגיב טוב לשילוב של קבוזנטיניב, או קבוזנטיניב עם ניבולומה במשלבים האלה, גידול מסוג כרומופוב, למשל, לא מגיב טוב בכלל, יש לנו עוד הרבה מה ללמוד ועוד הרבה מחקר לעשות. והחידוש האחרון שאני אדבר עליו, על טיפול משלים. סיימנו עם מטופלים שכבר יש להם גרורות, וראיתם שאנחנו יודעים לספק להם טיפול מצוין. אבל מה לגבי אלה שעברו ניתוח, וכבר ראיתם שכשהשלב המחלה הוא 3, או אפילו מטופלים שהייתה להם גרורה אחת, וקרתו להם את הגידול, קרתו להם את הכליה עם הגידול, וקרתו להם גרורה אחת, שהייתה, אנחנו יודעים שיש להם סיכוי שהמחלה תחזור, וסיכוי לא לשרוד בשנים הבאות מהמחלה. האם אנחנו יכולים להאריך את הזמן עד שהמחלה תחזור עבור המטופלים האלה? מטופלים שאנחנו אומרים מראש הם בסיכון גבוה לכך שהמחלה תחזור. אז עד עכשיו ניסו לתת כל מיני טיפולים בכדורים האלה שדיברנו עליהם,
מנתחים את הכליה, רואים שהגידול הוא בסיכון גבוה, כי הוא גדול, כי הוא חודר לכלי הדם, לכלי הלימפה, נתנו כדורים. לא הצלחנו באמת להוכיח תועלת של לתת כדורים לשנה, לשנתיים, יפחית את הסיכון שהסרטן יחזור. וממש עכשיו, לפני שבועיים, בכנס האונקולוגי הגדול השנתי האמריקאי, הוצגה עבודה שחיכינו לה המון, שבה נתנו טיפול אימונותרפי, טיפול שמפעיל את מערכת החיסון, אחרי ניתוח, עבודה שנקראת קינוט. בעצם בחרו כאן מטופלים שמלכתחילה היו בסיכון גבוה לחזרת מחלה, או מטופלים שקרתו להם את הגידול בכליה יחד עם גרורה אחת בודדת. אז זה לא מטופלים עם גרורות, עם גידולים קטנים. הגידולים צריכים להיות גדולים, מעל 7 סנטימטר, עם גורמי סיכון נוספים, עם המאפיינים סרקומטואידים, או כבר פולשים לבלוטות הלימפה או לכלי הדם. נתנו להם טיפול בקיטרודה, שזה אימונותרפיה, למשך שנה שלמה אחרי כריתת הכליה, וראו שבסך הכל, אם מסתכלים על כל המטופלים שקיבלו קיטרודה לעומת פלצבו, הטיפול העריך את פרק הזמן עד שהמחלה חזרה. האם לכל המטופלים? האם באופן אחיד לכאלה או לכאלה? אז לא, הטיפול הפחית את הסיכון שהמחלה תחזור ב-32%. מה זה אומר? האם זה אומר שלשאר חזר הגידול? לא, אבל אם יש לי מטופל שמלכתחילה הסיכוי הסטטיסטי שלו שהגידול יחזור הוא 30%, אז עם הטיפול בקיטרודה למשך שנה, אנחנו מצליחים להפחית את הסיכון הזה ל-20%, וצריך לדעת גם להבין את המספרים האלה, זה לא תרופת פלא, זה לא מונע ב-100% מהגידול לחזור. האם זה יהיה סטנדרט טיפולי חדש? האם כל מטופל עכשיו שפרופסור לייבוביץ' יכרות לו גידול גדול עם סיכון גבוה להישנות, יפנה אותו אליי לתת לו קיטרודה? לא בטוח. אתם זוכרים שדיברנו על תופעות לוואי של אימונותרפיה? יש תופעות לוואי למטופלים שקיבלו את הטיפול הזה, אפילו תופעות לוואי שהן בסך הכל בשיעור נמוך, אבל הן תופעות לוואי משמעותיות, למשל פגיעה כלייתית, למשל פגיעה לבבית, מיוקרדיטיס, דלקת בשריר הלב, דלקת בכבד, שלא לדבר על תופעות כמו דלקת ריאות כזאת, אימונית, ויש עוד שלל תופעות לוואי שהן שכיחות יותר, בחרתי באמת את הגרפים, התופעות לוואי המשמעותיות. אז מתוך 100 מטופלים שיקבלו את הטיפול המשלים הזה, לאחד תהיה דלקת במוח, אנצפליטיס. האם זה מצדיק לתת את הטיפול לכולם? אז הקהילה המדעית ככה עדיין בדיונים, ויש חוסר הסכמה בקהילה, ואנחנו נצטרך ללמוד את הנתונים, נחכה לעוד נתונים בשנים הבאות. אני לא בטוחה שזה ייכנס לסל בכלל הטיפול הזה, ואני אשמח לעדכן אתכם בהמשך מה קורה, וכמובן מחיר כספי, זה טיפול יקר, לתת אותו להמון מטופלים רק בשביל להקטין את הסיכוי לחלק מהמטופלים, אנחנו צריכים כנראה לדעת לבחור טוב יותר מהמטופלים שהטיפול הזה מתאים להם. מה צופן לנו העתיד? באמת שקופית אחרונה, אנחנו מודעים יותר לחשיבות הגוברת של חיידקים שונים, מיקרוביום שנמצאים בגוף שלנו, בעיקר במערכת העיכול, ובהשפעה על התגובה לטיפולים שאנחנו נותנים, בעיקר אימונותרפיה. אנחנו כבר יש התחלות של מחקרים שמראים שלתת פרוביוטיקה, חיידקים מסוימים בכל מיני שיטות, משפר את היעילות של טיפולים. זה לגמרי הולך להיות הדבר הבא, ואני מקווה שבשנים הבאות יהיה לי עדכונים עבורכם. זו עוד לא המלצה ללכת ולקנות פרוביוטיקה. אם תהיה המלצה כזאת, תשמעו על כך מהאונקולוגים שלכם. טיפול מותאם אישית, למשל מטופלים שיש להם מוטציה משפחתית בגן שנקרא בוני פלינדר, נוטים יותר לגידולי כליה. יש היום טיפול חדשני בכדורים עם שיעור תגובה מצוין. המטופלים האלה עם מוטציה משפחתית שעושים גידולים לא רק בכליה אלא באיברים שונים בגוף, מגיבים נפלא לכדורים האלה, וכנראה FDA יאשר את הטיפול. אנחנו מתחילים לדבר על טיפול מותאם אישית. האם בכלל יהיה לנו טיפול רפואה מותאמת אישית בסרטן כליה? אנחנו עוד לא שם, יש עוד הרבה מחקר לעשות, ותודה רבה על ההקשבה. טוב, תודה רבה. אני חושב שאני יכול לגשת כבר ישר לשלב ב' באונקולוגיה אחרי ההרצאה הזאת. טוב, מסיבות טכניות אנחנו ניגש עכשיו ננסה לעלות על שאלות שהגיעו בינתיים מהקהל,
ורק בסוף נחזור להרצאה על הטיפול, על הרפואה המשלימה. ואני, יש הרבה שאלות ואני אחלק אותן ביני לבינך. טוב, אז יש כמה שאלות ששאלו על PET CT וסרטן כליות, אני חושב שדווקא את ענית לשאלה הזאת. PET CT היא לא בדיקה נחוצה בסרטן כליות, לא כל הגידולים בכלל קולטים ב-PET CT רגיל, ואנחנו לא משתמשים ב-PET CT באופן שגרתי, לא למעקב ולא למטרות אחרות בהקשר לסרטן כליה. שאלו גם למה אנחנו לא עושים ביופסיה, אז פשוט הביופסיה לא נחוצה ברוב המכריע של המקרים, מכיוון שלגידולים האלה בכליות יש מספיק מאפיינים רנגנים ברורים מאוד שמאפשרים להגיע להבחנה מדויקת בסבירות של 80% לפחות. מקרים בהם יש נשארים סימני שאלה, אנחנו כן עושים ביופסיה. זה לא נכון שלא עושים בכלל ביופסיות, אבל יש מעט מאוד מצבים שבהם יש צורך בביופסיה, למשל באותם מצבים שאנחנו, יש אנשים עם יותר ממחלה ממאירה אחת, ואנחנו רוצים להבין האם הגידול בכליה הוא גרורה של מחלה אחרת או לא, זו דוגמה מתי כן עושים ביופסיה. אוקיי, אז בואו ננסה לדבר קצת על שאלות באונקולוגיה, אז השאלה היא למשל שאלה אחת, שמעשה ענית עליה בצורה מפורטת, שאלו האם יש טיפול משלים אחרי קריטה, שאלו את זה הרבה לפני שאמרת, ואני חושב שענית בהרחבה. לגבי השאלה היא כרגע של הבאה, מה הטיפול הטוב ביותר או הטיפול המתאים ביותר לגידולים עם מאפיינים סרקומטואידיים, חוץ מניתוח כמובן שהוא הטיפול הטוב ביותר. אז באמת אחרי הניתוח ובהנחה שיש כבר גרורות, אז ציינתי שהגידולים האלה הם מאפיינים הסרקומטואידיים, יש להם רגישות מיוחדת לתרופות האלה, האימונותרפיות שמפעילות את מערכת החיסון. אז אם אתם שואלים אותי האם לבחור בקומבינציה במשלב אימונו-אימונו, או משלב של אימונותרפיה עם מעקב VEGF, הנתונים טובים גם כאן וגם כאן. אין לנו שום מחקר שהשווה באופן ישיר, עשה איזושהי חלוקה אקראית בין מטופלים עם מאפיינים סרקומטואידיים ונתן או משלב אימוני או משלב של אימונותרפיה ומעקב VEGF, אז אין לי דרך להגיד בוודאות מה יותר טוב, אבל אנחנו יודעים שהסיכוי לתגובה ולתגובות ממושכות כשיש מאפיינים סרקומטואידיים, כשיש בטיפול איזשהו סוג של אימונותרפיה, התגובות מצוינות. זאת אומרת, אם יש מטופל שיש בגידול שלו מאפיינים סרקומטואידיים, אין סיכוי שהוא יקבל ממני טיפול שלא כולל אימונותרפיה. איזה טיפול בדיוק? זה כבר אנחנו נבחר פר מטופל. אני מקווה שזה ענה על השאלה. פרופסור ליבוביץ', אתה רוצה לבחור לנו עוד שאלה? אני אמשיך, הייתה שאלה, האם כדאי לעשות NGS, בעצם בדיקה גנומית, אתם מכירים בדיקות פאונדיישן, אונקוטסט, פרוג'נטיקס, יש היום הרבה בדיקות גנומיות למצוא, לחפש מוטציות בגידול. שאלו האם בסרטן כליה יש טעם לעשות בדיקות NGS, זאת שאלה מצוינת, ובאמת בשקופית האחרונה ככה במילה אמרתי שאנחנו לא כל כך שם, בניגוד למחלות אחרות שבהן אנחנו יודעים כן לחפש מוטציות, למשל ב-BRCA כדי להתאים טיפול, בסרטן כליה אין לנו איזה שהם טיפולים שמבוססי מוטציות. המוטציה השכיחה תהיה מוטציה ב-VHL, גם לאלה שאין להם סיפור משפחתי ושזה לא עובר בתורשה אלא רק בגידול עצמו, אבל הטיפולים שאנחנו נותנים בכדורים בעיקר עובדים בכל מקרה כשיש את המוטציה הזאת, אז אין ערך בלאתר אותה בבדיקה גנומית. סיכוי שנמצא מוטציה אחרת שהיא ברת טיפול, או אפילו שיש איזשהו מחקר רלוונטי, נמוך מאוד מאוד, ואני לא ממליצה למטופלים בצורה שגרתית לעשות בדיקה גנומית בסרטן כליה. טוב, שאלה נוספת. כמה שוליים צריך לקחת בזמן הקריטה של הכליה? אז התשובה היא מאוד פשוטה. אני, כל שוליים שהם, אם הם שליליים, מספיקים,
פעם דיברו שצריכים שוליים של סנטימטר, אבל כיום אנחנו יודעים שכל שוליים מספיקים, גם אם הם מילימטר אחד בלבד. שהיו הרבה שאלות לנושא של קריאותרפיה או הקפאה של גידולים מול ניתוח, ושאלו למה למעשה לא מציעים את הקריאותרפיה לעוד אנשים, לא רק לאנשים יותר מבוגרים שלא יכולים לעמוד בניתוח. אז לקריאותרפיה יש חיסרון אחד ברור ומוכח, ולמעשה לכל הטיפולים האבלטיביים, והחיסרון הזה זה שכיחות מוגברת של חזרה מקומית. כלומר, באותו, הטיפול הרבה פעמים לא מחסל את כל הגידול, אלא משאיר חלק מהתאים של הגידול במקום בכליה. ולכן יש לו נחיתות אונקולוגית מסוימת, שהתשובה לזה היא שתמיד אפשר לעשות עוד טיפול קריאו ועוד טיפול אבלציה של RFA, אבל בעיקרון יש איזה נחיתות. אני רואה שדוקטור הדס לוי הצטרפה אלינו. היי, מה נשמע? היי, אנחנו מאוד שמחים לראות אותך, ואנחנו ננוח קצת וניתן לך להגיד את מה שאת רוצה להגיד. אני מאוד סקרן לשמוע, כי הנושא שאני קיבלתי לא מפרק יותר מדי, פרט לכותרת של רפואה משלימה, אז אני סקרן לשמוע. בבקשה. אחלה, תודה רבה. היי, אז אני דוקטור הדס לוי, מהיחידה האינטגרטיבית ומרפאת מחלימי סרטן בבלינסון, ואנחנו באמת נדבר על מה, איך הרפואה האינטגרטיבית או רפואה משלימה יכולה לעזור לחולי סרטן, לחולים ולמחלימים. זה היה עכבר, נכון? אוקיי. אז אנחנו רואים, אתם בטח יודעים שאחוזי השימוש ברפואה משלימה הם בין 30-70% והם עולים כל הזמן, ויש מגוון רחב של טיפולים שנעשים בטווח של רפואה סינית ונטורופתיה וצמחי מרפא שכולם מכירים, והדברים קצת פחות נפוצים. כשחלק מהאנשים פונים מתוך זה שהם רוצים שנעזור להם לרפא אותם באמצעים טבעיים, וחלק רוצים הקלה סימפטומטית ושיפור של איכות חיים ודברים יותר בתחום הפליאטיבי התומך. אוקיי. האם ניתן להשיג ריפוי בדרכים אלטרנטיביות? לא. זאת אומרת, אני לא יכולה להגיד שבמקום ללכת לרופא ולקבל את הטיפולים שמציעים לכם, אתם תבואו אלינו ליחידה ותקבלו במקום זה, לא יודעת, איזשהו תוסף מזון וניקור ומשהו, וזה יהיה הדרך לריפוי, זה לא נכון. נעשה על זה מחקר גדול לפני שנה או שנתיים בארצות הברית, וראה שאנשים שמעדיפים להחליף את הרפואה הרגילה ברפואה משלימה, התוצאות שלהם פחות טובות. אז כל מי שבשוק מציע לכם שהוא ירפא אותך, לא יודעת איך, זה לא נכון. מה כן אפשר להשיג? כן, אנחנו יכולים לעזור לכם מאוד בהקלה לתופעות לוואי, ואז אתה יכול לקבל את הקורס של הטיפול הרגיל המתוכנן, וככה להשיג גם סיכוי טוב יותר להחלמה. כן אפשר להשיג שיפור באיכות חיים, אני בטוחה שהקהל כאן שיושב ומקבל את כל מגוון הטיפולים החדשים, האימונולוגיים והביולוגיים, וסובל מתופעות לוואי, מבין שיש חשיבות נורא גדולה לשיפור באיכות חיים ולהקלה על תופעות הלוואי. הטיפולים באופן עקרוני, אחרי שאמרתי שאנחנו לא הדרך לקבל ריפוי רק מרפואה רגילה, רק מרפואה משלימה, אז כן, באופן עקרוני יש שיפור מאוד משמעותי, כמו שגם מורן הציג קודם, כן יש אפשרות, והטיפולים הקונבנציונליים משתפרים ונעשים מדויקים יותר, והיכולת להשיג ריפוי גדלה. אוקיי, אז מה יש לנו? רפואה אלטרנטיבית, חליפית, במקום, לא מוכח, לא כדאי, לא עושים, רפואה משלימה בנוסף, ואת מה שאנחנו עושים כאן, אונקולוגיה אינטגרטיבית משולבת, שזה שדה שאנחנו לוקחים את כל המידע המבוסס שיש לנו,
בספרות, ומרכיבים ממנו טיפול ספציפי לכל אדם, שמתייחס במה שהוא צריך, למה שהוא צריך מכל הבחינות, מבחינה גופנית, מבחינה נפשית, מבחינה רוחנית, מכל האופציות הקיימות, כדי שהאיש יחיה את החיים המיטביים עבורו כרגע. ומבחינת כל מיני תוספים וכאלה, שזה הדבר הראשון שקופץ לאנשים הרבה פעמים, האם כל שילוב בטוח? התשובה היא לא. כן, אנחנו צריכים לדעת, לבדוק, בטח עם התרופות שאתם לוקחים, שהן תרופות חדשות, יש לנו פחות מידע עליהן, אנחנו לוקחים ובודקים באופן ספציפי, האם אפשר, האם התוסף הזה או הצמחים האלה מתאימים עם התרופה הזאת. אם יש לנו מידע נהדר, אם אין לנו מידע, כמו שקורה הרבה פעמים, מה שאנחנו עושים, אנחנו בודקים את דרכי הפעולה. זאת אומרת, אני יודעת שהפירוק של התרופה הזאת הוא כאן, אני יודעת שזה אופן הפעולה שלה, אני יודעת את המידע הזה, את אותו מידע על הצמח, ואני עושה שיקול דעת לדעת האם אני יכולה לשלב. אותו תהליך עובד גם ברפואה הרגילה על שילובים של תרופות, אז את זה אני עושה גם כאן. בעיקר בדברים חדשים, בדברים שהם ותיקים יותר, זאת אומרת, אם מישהו ישאל אותי, אם אני יכולה לתת משהו עם אקמול, יהיה לי או עם אספירין, יהיה לי הרבה יותר קל לתת מידע, כי התרופה נמצאת בשוק המון זמן, ויש לי מידע. אז איפה אנחנו נכנסים בצורה יותר מדויקת? אנחנו נכנסים בתוך המערך התומך, שמנסה לשלב את כל התחומים, את ההקלה על כאב, את הטיפול הנפשי, את הטיפול על ידי תזונה, שאת זה לא אנחנו אמרנו, נכון? מי אמר רמב"ם? ואת כל הדברים אנחנו מנסים לשלב יחדיו, כדי להגיע למצב שאתם נמצאים במקום הכי טוב שאתם יכולים, כמו שכבר אמרו קודם, המצב התפקודי של האדם חשוב, המצב התזונתי שלו, האיזון המטבולי שלו, כל הדברים האלה הם גורמים חשובים באיכות החיים ובאפשרויות הצלחה של הטיפול בסרטן כליה. אז אנחנו נכנסים, כמו שאמרנו, עם המערך לטיפול תומך, ואנחנו רוצים לתמוך בחולים במהלך הטיפולים. כן, שימו לב שבערך מחצית מחולי הסרטן יש להם תסמינים גופניים ונפשיים בעת הטיפול וגם אחרי. זאת אומרת, אחוזים ניכרים מהמטופלים זקוקים לעזרה לגבי שלל סימפטומים, אוקיי? איך אני שוקלת איזה טיפול לתת? אני צריכה רמת הוכחה לפי רמת הסיכון. ככל שהטיפול שאני נותנת הוא יותר מסוכן, אני צריכה הוכחה יותר טובה, אוקיי? ככה זה עם תרופות לסרטן, ככה זה בטח אם אני משלבת, כשכאן גם נכנס לי שיקולים של מה המטרה בטיפול שלי, זאת אומרת, בן אדם שהוא עם סרטן, שהוא ממוקם, הוא בשלב התחלתי, המטרה שלי ריפוי, אני מאוד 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 רוצה לוודא שאין שום סיכוי לאינטראקציה, שום סיכוי לתגובה, שום סיכוי לכלום, כדי שנשיג את המטרה שלנו, אוקיי? בן אדם שהוא בשלב יותר מתקדם, המטרה שלי היא הערכת חיים, המחיר שאני מוכנה לשלם מבחינת איכות החיים שלו, הוא יותר נמוך, וכאן אני מוכנה יותר להתערב, כדי שתהיה רמת איכות חיים כמה שיותר טובה, ביחד עם משך החיים, אוקיי? ואיך אנחנו עושים את זה? אז מה שאנחנו בדרך כלל אומרים, זה שיש לנו שלושה עקרונות לבריאות, שעומד על תזונה, על תנועה ועל תקווה, ואנחנו בדרך כלל משתדלים לתפור לכל מטופל תוכנית שמשלבת את כל האלמנטים האלה, אוקיי? אז אני רוצה לעזור לו לשמור על אורח חיים בריא, להוריד לחץ, להתחבר, למצוא את הדברים שנותנים לו משמעות ולעסוק בהם הכי הרבה, לדעת לתת את הדגש במקום הנכון. אז הגורמי סיכון לתחלואה ותמותה מסרטן כליה, שבהם אנחנו רוצים להתערב בכל שלב, זאת אומרת גם כמניעה וגם בזמן שהאיש חולה, עישון הוא גם סיכון לתחלואה, גם למחלה קשה יותר, גם לתמותה, זאת אומרת בכל שלב יש משמעות וחשיבות להפסקת עישון, אז אנחנו רוצים להיכנס ולעזור שם. השמנת יתר היא גורם סיכון רק לפתח מחלה, לא לאחר מכן, אבל עדיין אנחנו אוהבים לשמור את האנשים יותר מאוזנים, לא כדיאטה במטרה לירידה במשקל, אלא כתזונה בריאה.
יתר לחץ דם, סכרת גם גורמת סיכון ולתחלואה, גם להישנות, גם לתמותה מסרטן כליה. גם אנחנו יודעים היום שיש את המיקרו-אנביירומנט של גידולים סרטניים, והרבה פעמים מדברים על זה שיש בסכרת הרבה סוכר, הרבה אינסולין, הרבה גורמי גדילה שעובדים כולם יחד. שנייה, אז אנחנו כן רוצים לדאוג לאזן סכרת, גם על ידי אורח חיים, גם על ידי פעילות גופנית, גם על ידי תרופות, ואם כבר לוקחים תרופות לסכרת, אז מטפורמין היא אחת מהתרופות הכי, שיש לנו לגבי הכי הרבה מידע, הן לגבי סכרת והן לגבי תפקודים נוספים לגבי סרטן, ולכן זה אופציה טובה. פעילות גופנית היא גם מורידה סיכון לתחלואה, וגם יש לה מקום מאוד משמעותי בסיוע בטיפול בתופעות לוואי, למשל בתשישות שבאה כתוצאה מהטיפולים, למשל מצב רוח, לדיכאון, לחרדה. זאת אומרת, לפעילות גופנית, בן אדם דיכאון קל בינוני, פעילות גופנית, בעיקר אם היא נעשית בטבע, ביער או משהו כזה, או בים, יש תועלת דומה לנוגדי דיכאון, אוקיי? זה אמצעי מאוד מאוד יעיל. כן, אני רוצה כאן למסגר את זה ולהגיד שזה לא הפעילות גופנית שאתם רגילים שהרופא משפחה אומר, שאתה צריך חצי שעה של פעילות בעצימות בינונית גבוהה ותתתה. למרות שזה היעד, אבל לפעמים תוך כדי הטיפולים אי אפשר לעשות את זה. פשוט אין יכולת פיזית. אז מה כן? מה שאפשר. אם אפשר ללכת היום 7 דקות, אז ללכת 7 דקות. אם אפשר ללכת רבע שעה, רבע שעה, אם תוך כדי ההליכה צריך להתיישב על ספסל, זה גם אופציה, הכל בסדר, אנחנו לא נבלים מלשבת לנוח לרגע, אבל כן חשוב להיות כמה שיותר פעיל, כשהיעדים הם היעדים הרגילים, 10,000 צעדים ביום, הליכה של חצי שעה, הם אותם יעדים, אבל עוד פעם, לא תמיד היעד הגבוה והמיטבי הוא המטרה שלנו, יכול להיות שהמטרה צריכה להיות קצת יותר על הקרקע, לעשות פעילות שאפשר לעשות אותה. יש גם תרופות שקשורות לסיכון מוגבר או מופחת לתחלואה, אנחנו לא נתעכב על זה. ואיך אנחנו רוצים להתחיל? כאן יש שקף שאנחנו לא נתעכב עליו, אני רק רוצה להראות שבתהליך שגורם סרטן, שנגרם הסרטן, השמנת יתר נמצאת כל הזמן, פעילות גופנית, כל מיני חוסרים תזונתיים נמצאים, לכן אנחנו רוצים לשפר פה, האם יש לי הוכחה של זה שמישהו יהיה, אז בוודאות לא יהיה לו, לא, זה לא עובד, ככה זה לא הולך על 100%, אבל כן אני יודעת שאני מורידה את הסיכון, ולכן אני רוצה להיות שם, ובתוך הירידה בסיכון, על זה יש פחות מידע, אבל יש אפשרות להניח שאם זה יוריד את הסיכון, אולי זה גם ישפר את ההישרדות, ולכן אנחנו רוצים להתייחס לכל הדברים האלה. אז איך נראית צלחת בריאה? נראית ככה, עם הרבה ירקות, עם חלבון שהוא בחלקו מהצומח ובחלקו מהחי, כשזה פחות בשר אדום ופחות דברים מעובדים שמכילים ניטריטים ומאוד מאוד לא בריאים, אז בשר מעובד כמו נקניק, כמו כל המומלכים וכאלה, אנחנו לא רוצים אותם. ודגנים, שאם כבר אוכלים דגנים, אז שיהיה דגנים מלאים, שיהיה תוך כדי זה, את כל הדברים שאתם רואים כאן, על מה כן אנחנו רוצים לציין קצת יותר ספציפית לסרטן כליה. צריכת קפה עם קפאין, לעומת קפה שהוא בלי קפאין, שהוא דקפאינטד, מורידה את התחלואה, אז אם כבר, צריכה מתונה של אלכוהול גם יעילה, צריכה מוגברת של סיבים, אבל מירקות וקטניות, ופחות מדגנים או מפירות. זאת אומרת, אני רוצה המון ירקות ואני רוצה קטניות. צריכה מוגברת של מצליבים, כרוב, ברוקולי, כרובית, כרוב סיני, כל הדברים האלה הם גם בריאים לכל מחלות הסרטן, ויש להם גם חוות ספציפיות לגבי זה, אז כן משלימים. חסרים תזונתיים קשורים להישנות של סרטן כליה, זאת אומרת ככל שאפשר, אני כן רוצה שהמטופלים יהיו גם מאוזנים בבדיקות, וגם אם לא כל דבר אני יודעת לבדוק, זאת אומרת
יש ויטמינים שאני לא יודעת לבדוק מה הרמה שלהם, אני יודעת שצריך אותם, אני יודעת כל מיני דברים, לכן, או שאני יכולה לבדוק וזה קשה והנתונים לא תמיד אמינים, לכן חשוב שיהיה תוכנית תזונתית שהיא מאוזנת ובריאה. בשר אדום ומעובד קשור לתחלואה מוגברת, הרבה ממירויות, זה ידוע, זה לא מומלץ, זה ממש ככה, פעם בא למי שממש אוהב, אבל זה לא אוכל. תוספים, אז כמו שכבר אמרנו קודם, כל המחקרים הם מחקרים ראשונים, ואנחנו לא ממליצים אוטומטית, מה זאת אומרת? נגיד, כל האנשים שיש להם אוסטאופורוזיס, ואמרו להם לקחת ויטמין D, זה אחרי הרבה זמן שיש מחקרים, בשלבים הראשוניים, היה מחשבה על זה שזה יכול לעזור, והתחילו לצבור מחקר. אז מה שנמצא כתוספים, בדרך כלל המחקר הוא בשלבים ראשונים, ואין לי הוכחה חד משמעית שזה טוב, אין לי עדות מאוד מאוד ברורה להגיד, אני יכולה לתת את זה ולא יהיה לזה שום נזק, זה לא מפריע לתרופות, אין אינטראקציה עם כלום, אין לי הוכחה. לכן על כל דבר אני רוצה לחשוב, ואיך אני חושבת על זה, הדבר הראשון עולה צורך. הדבר השני, אני רוצה לבדוק שזה לא מזיק, זאת אומרת, אני אוספת כמה שיותר מידע, שמטרתו להגיד לי, אין אינטראקציה בין התרופות, זה לא יפריע לטיפול שאתם מקבלים לסרטן, או לטיפולים אחרים שאתם מקבלים, זה בטוח, ואני יכולה לתת את זה. אחרי שאני מגלה שזה בטוח, אני עוברת לבדוק, הדבר הכי טבעי, האם יש מידע שזה עוזר ושזה יעיל, גם את החיפוש הזה עושים, אחרי שאני מגלה שיש אפשרות שזה יהיה יעיל, שסביר שזה לא יגרום נזק, שיש לי צורך אמיתי לתת את זה, זאת אומרת אני מצפה שיהיה לי תועלת מזה, אוקיי? אז אנחנו נותנים, ותוך כדי ניתור של הטיפול, אני רוצה לדעת מה קורה, ולעקוב אחרי זה. ולכן חשוב לעשות את זה במקומות שמתעסקים במיוחד בזה, ושיודעים להתייחס לכל תחומי הטיפול והייעוד שצריך. פעילות גופנית, שימו לב למה פעילות גופנית מועילה, לשינה, לשפר תגובה חיסונית, למשקל שאמרנו שהוא בעייתי, לעמידות לאינסולין, הוא נגד דלקת, אנטי-אינפלמטורי, שזה מצב שהוא מוגבר בכל חולי הסרטן, לשפר את התפקוד הגופני, לשפר תשישות, בעיקרון זה נשמע לנו כזה הפוך, התפקוד גוף, הפעילות גופנית ותשישות, אבל זה עובד אחרת, זה ברגע שאתה פעיל, אתה כאילו מייצר אנרגיה והתשישות משתפרת. על מצב רוח, על כושר קרדיו-וסקולרי, על איכות חיים כמעט על כל דבר, כן לשינה, אז עדיף לעשות את הפעילות במשך היום, כדי שיעזור לנו לאזן מלטונין גם, ולכן אני ממליצה לעשות פעילות במשך היום, עם כובע, עם קרם שיזוף, אבל לצאת בזמן שאנחנו יכולים לראות קצת אור יום, ולעשות פעילות כמה שניתן. כמו שאמרנו קודם, בדרך כלל הליכה, פעילות מצוינת. אני יכולה להגיד טיפ שאיזה מטופלים קשישים אמרו לי, שבקיץ הישראלי שעכשיו נכנסנו אליו ומרגישים אותו היום, הם הולכים לעשות הליכה בקניון. נכנסים לקניון ממוזג, והם עושים שם סיבובים בכל הקומות, לא עוצרים לקנות או לדבר או משהו, רק עושים את ההליכה בחלל שהוא ממוזג, אז מי שאוהב את זה וזה עוזר לו גם יכול את זה לעשות. הרגלים נוספים, עישון ואלכוהול, כמו שאמרנו, עישון חייבים לעשות הפסקת עישון, יש הרבה דרכים בימינו, יש סדנאות לכל קופות החולים, יש כאלה שעושים פנוזה, יש כאלה שעושים דיקור, יש כל מיני שיטות, מאוד חשוב להוריד ולהפחית עד כמה שניתן, אלכוהול במידה מועטה בלבד, טיפולי מגע ובעיקר רפלקסולוגיה עוזרים, זה דברים שיש להם הוכחות, זה לא אומר שדברים אחרים לא עוזרים, אוקיי? ירידה בכאב עם מקור סרטני, כן אני יכולה להגיד שגם שיאצו עוזר, עיסוי רפואי משפר כאב, בחילות, חרדה, דיכאון, מצוקה, תשישות, זאת אומרת, כן יש מקום גם למגע ולטיפול בגוף, שהרבה אנשים יש איזושהי חוויה סביב המחלה של חוסר אמון בגוף, או ניכור או משהו כזה, ואיכשהו אנחנו ככה עוזרים להם להרגיש טוב יותר,
לחזק אותם, והם, זה עוזר מאוד משמעותית להרבה אנשים. ביקור סיני גם יכול לעזור להמון דברים, יכול לעזור לנו לירידה בספירות, שהרבה אנשים חווים תוך כדי הטיפול, ירידה בספירות דם, לבחילות, יש לנו את הנקודה פה, שיש גם צמידים, לאנשים שסובלים מנוירופתיה פריפרית, כי יש את הדקירות, או את העקצות, או את ההפרעה בתחושה, גם לכאבים זה יעיל, יש מידע אבל פחות על שישות, חרדה, שלשול, לימפדמה, הפרעות שינה ובעיות בריריות בגלל הקרינה. מתי אסור לדקר? כשיש נויטרופילים נמוכים ושיש תסיות נמוכות, כשיש מדדים בספירת דם, בשאר המקרים מותר לדקר, בסדר? כמובן שהמדקר צריך להיות אמין ואחראי ולדעת מה המצב ולהעריך את כל הדברים, אבל באופן עקרוני כן ניתן לדקר. טיפולי גוף נפש, מאוד משמעותי שהמטופל יצליח להירתם ולהתגייס הוא בעצמו, לעזור לעצמו, שהוא יוכל להיות עם אנרגיה מספיק טובה, שהוא יוכל לזהות את מה חשוב לו, את מה המשמעות שלו, איפה הוא רוצה לשים דגש. וכאן אנחנו עוזרים במגוון שיטות, החל מטיפול עם שיחות עם עובדת סוציאלית או פסיכולוג רפואי, מדיטציה, מיינדפולנס שעוזרת להירגע, להתמקד, רובנו דואגים בדרך כלל על מה יהיה בעתיד. אנחנו כל הזמן רצים קדימה במחשבות, ובדרך כלל אין איתם שום משמעות, רוב הדברים לא קורים, נכון? ומתקשים להישאר בכאן ובעכשיו ולהתמודד עם מה שיש, ומה שצריך לעשות זה עוזרים עם המדיטציה למטופלים להתרגל, להישאר כאן, לא לרוץ קדימה ולקבל את מה שיש ולהתמודד מכאן. זה עושה המון שינוי לאנשים. פעילות של גוף נפש בתנועה, כמו מדיטציה בתנועה, כמו ביוגה, כמו טאי צ'י או צ'יגונג, גם יעיל מאוד לשפר תשישות, הפרעות שינה, איכות חיים, תפקוד גופני. כל אחד מתאים לו משהו אחר, אז עושים איזה פגישה עם רופא שמעריכים ביחד עם המטופל מה הוא רוצה, מה מתאים לו, מה הוא אוהב. יש אנשים שאומרים, על השבת ככה אני לא יכול, זה מעלה לי, אני נהיה יותר בסטרס, אומרים לי לנשום אז אני מתעצבן. זה יכול להיות שהתנועה יותר מתאימה, יכול להיות שדמיון מודרך, או PMR זה Progressive Muscle Relaxation, אתה עושה שריר. עצם זה שאני עושה שריר, אם אני מחזיקה את זה עכשיו 20 שניות נגיד, אני אחר כך חייבת להרפות, ואז יש רפיון, וזה גם משפר את התחושה. גם יעיל לשלל דברים, ואנחנו ככה מתאימים לכל אחד באופן אישי, את השיטה שנכונה לו, לעשות את המסע שלו להרפיה ולאיזון ולרוגע או לנחת. מה עוד אני אגיד? אני אגיד רגע שכן אנחנו נוטים לומר שלא תמיד אפשר להגיע להחלמה מלאה, אבל תמיד אפשר למצוא ריפוי, תמיד אפשר לשפר את המצב, להשלים, להיות במצב התפקודי הכי טוב שניתן, אז כן יש את כל הדברים האלה שאנחנו רוצים לעשות. כן, אני רק אסייג שוב, נגיד, עם כל תופעות הלוואי, אם אתם מגיעים לטיפול שהוא אינטגרטיבי, זה מצוין. כן צריך לזכור שבן אדם שיש לו הרבה שלשולים, במצב הזה, הוא יכול לקבל מאיתנו טיפול שיכול להקל עליו, אבל כן צריך לזכור שתמיד צריך לידע את האונקולוג המטפל, מכיוון שיכול להיות שזה תופעות לוואי של הטיפול, ומה שאתה צריך זה להוריד מינון, או לקחת סטרואידים, או לעשות הפסקה בתרופה, אז אתה לא יכול להסתמך על זה שהמדקר הסיני שלך עושה לך דיקור ונותן לך צמחים סינים, אתה צריך להיות כל הזמן בקשר עם כולם. ולכן גם כשמגיעים ליחידות שלנו, כן יש יחידות בבתי חולים, מטפלים שעובדים בבתי חולים, שיש להם גישה ואינטראקציה טובה יותר עם המערכת הרפואית, וכאן המקום לעשות שילוב ולא לרוץ בשני נתיבים נפרדים.
אז מה עושים? בדרך כלל פונים אלינו, או שהצוות מפנה, או שהחולה חיפש אותנו באינטרנט ומגיע, בדרך כלל הוא רואה רופא, זאת אומרת הוא רואה אותי, או את דוקטור עופר כספי, מנהל היחידה, ואחר כך אנחנו מחליטים מה נכון לו, ומתאימים גם את סוג הטיפול שמתאים, גם את המטפל, יש אנשים שהם צריכים מישהו שעובד בדרך אחד, ויש אנשים שצריכים מישהו שעובד קצת אחרת, אנחנו משתדלים להתאים להם את הטיפול הכי נכון להם, ואז נפגשים איתם שוב אחרי מספר שבועות, כדי לראות מה קורה, איך הם מרגישים, איפה אנחנו רוצים לדייק את מה שאנחנו עושים, כמובן שרואים אחרי כל בדיקה משמעותית או משהו, כדי לדעת אם יש שינוי בטיפול ומה אנחנו עושים עם הטיפול שאנחנו נותנים בהתאם. ומה הסיכום? אנחנו לא באנו לרפא סרטן, אנחנו באנו לתמוך בתהליך ריפוי ולתמוך בכם ולעזור לכם להתמודד עם תופעות הלוואי ועם הקשיים שאתם חווים מכל הבחינות. מה אנחנו מציעים? גם להתייעץ עם הרופאים שלכם וגם לפנות למקומות שנותנים לכם ייעוץ פרטני שמתאים אישית, לא מהאינטרנט, ורצוי שהייעוץ הזה יהיה ביחידות לרפואה אינטגרטיבית בבתי חולים, שהיום יש כמעט בכל בית חולים יחידה כזאת. תודה רבה. תודה רבה דוקטור הדס לביא, תודה רבה גם לדוקטור מורן גדות, תודה רבה לאגודה למלחמה בסרטן שיזמה ותמכה ביום הזה, תודה רבה לחברת פייזר על תרומתה ליום הזה, אני מודה גם לקהל שהזין והשתתף, והזמן חלף, אפילו גלשנו קצת, תודה לכולם ויום טוב. תודה גם לך. והרבה בריאות. הרבה בריאות.